בוטר, אליסיה. אנחנו עכשיו הולכות לראות לכם איך מסדרים חדר במהירות, אבל אנחנו, אין בעיה שלנו אפקט מהירות, אז נעשה לכם את זה, כזה מגניב שאנחנו המצאנו, וגם ננקי הכל בשביל יום האהבה, לא יום האהבה, יום המשפחה. כי אמא שלנו, אם את הולכת לבוא, אמא שלה, ואני הולכת ישנה את זה, אז ככה שהיא תשמח. אז בואו נתחיל! טאם טאם טאם. עכשיו אנחנו הולכים לסדר את החדר שלי ותראו איך זה עולה. כשמטטים ומנקים את הרצפה, מרימים הכל למעלה. כמו זה. אוי, זה לא קשור אלינו. אני רק תגידו שעכשיו זה לא יותר נעים להיכנס ולראות חדר נקי. נקי ומצוחצח, סגור ויפה. ממש כל הכבוד. מקוות שנהניתם. תעשו טוב, תעשו לייק. ביי. ביי.